הירי בנעלין שבמהלכו ירה חייל בפלסטיני כפות הסעיר את צה"ל ואת המערכת המשפטית. החייל והמג"ד מחכים כעת לפתיחת משפטם אחרי שבג"ץ הורה להחמיר את סעיפי אישום נגדם. הערב חושף כתבנו גיא פלג את קלטות השחזור של השניים שבו מסרו את הגרסאות הסותרות שלהם וכן את העימות הקולני ביניהם. הנה הכתבה שלו. קודם כל אני אגיד שאני לא בדיוק זוכר איפה עמדנו לכל רגע, כמובן שהכל מתבלבל לי מה שאתה ראית, מה שראיתי, גם בטלוויזיה וגם בעיתונים. סגן אלוף עמרי בורברג חלם על קידום העיר בצה"ל. מפקד גדוד השריון לא תיאר לעצמו שכך תיקטע הקריירה המבטיחה שלו. אני זוכר בוודאות שאני עומד עם הבן אדם, אני מדבר איתו, אני גם מדבר עם איזה שוטר מג"ב, לא זוכר איך קוראים לו, ופתאום אני שומע ירייה. לא ראיתי שום רגע, לא ראיתי בסבית מאיימת, לא ראיתי שהוא נכנס לתחנות, למצב ירי, לא ראיתי אותו. פרשה הזאת מטלטלת כבר שנה את צה"ל. נערה בת 14 תיעדה את סמל ראשון למד יורה כך כדור גומי באשרף אבו רחמה, פלסטיני כפות ומכוסה עיניים. שעות אחרי פרסום התמונות האלה פתחה מצ"ח בחקירה. בזה אחר זה הובאו שני החשודים לשחזר. סמל ראשון למד טען כי בסך הכל מילא פקודה. עצור שהיה ביורה, שאשרף, כן, הוא ישב פה, מג"ד עומד לידו כאילו כאן. וכאן הוא ישב כאן, ואני נשאר פה על המקצה מנוע. ואז פה השלב הוא אומר לי, יש לך גומי עליך? אמרתי לו, כן. מה אתה אומר, נראה עליו? הוא עושה זה, כאילו, הוא צוחק בשלב של הזה, ואני אומר לו, כן, אין בעיה, נראה עליו, בכיף נראה. ואז השלב שהוא בעצם מרים אותו, הוא אומר, יאללה, בוא לצד ונראה בו. אני עומד פה, הוא בא מרים אותו, לוקח אותו, ואז הוא אומר לי, תדרך כדור. אני אמרתי לו, כאילו, כשאני פה, הכדור כבר דרוך. בוא לצד ונראה בו. ואני מכוון, הוא מצחיק אותו, ויורה לו בסוליה. מיד אחר כך הגיע המפקד, סגן אלוף בורברג, לשחזר. מפיו, האירוע נשמע אחרת לגמרי. פה שמעתי במצב כזה שהוא, אתה יודע, שהוא שומע אותי, הוא נפחית את הבן אדם, נעשה כאילו שאנחנו נשקשק את הנשק, נעשה כאילו שאנחנו עושים לראות. אני זוכר שהוא עונה לי. משהו כמו טוב, בסדר, טוב, משהו כזה הוא עונה לי, הוא מגיב. ואני מחזיק את הסוף שהוא לא יברח, אני לא תחשב לי. אני מחזיק אותו שהוא לא יברח. וכל הכוונה הייתה, טוב, תקשק. פתאום ירייה. מובן מהירייה. לחוקרי המשטרה הצבאית לא נותרה ברירה, אלא להכניס את השניים לחדר אחד. נשארתי לו מה שאתה אמרת. בשורח האש, טירה. מה אתה בוא לי לך לצד, נראה בגון? לא, מה היה הרגע שגרם לך לשחרר כדור? נעמד לך וחיכית שאני נראה בגון. אני עומד... הוא אמר לך, אתה שמעת אותו אומר, טירה בו. אני לא זוכר, אני שמעתי אותו אומר. מה שמעת אותו אומר שגרם לך להבין עכשיו ללחוץ על העבר? שהוא אמר בוא נלך לצד, נראה בגון. איך יכול גם להשתגעות אותו? אתה אמרת לי, תדרך. שקשק. שקשק, לא נשק שם. אתה זוכר שאמרתי לך את זה? אני לא זוכר, שקשק, תדרך, לא יודע. אמרת לי, תדרך. אני אמרתי לך שיש לי כדור בקנה. ואתה אומר שאתה לא שמעת את זה. אז אני המשכתי כאילו. מה, אני בדעת עצמי החליט שאני רואה במישהו? לא... הטונים לא נשארו רגועים לאורך זמן. אתה אמרת כאן שזה מה שהבנת, לא מה שאני אמרתי. בסדר, אז אני עזרתי בעניין, אני לא אמרתי חיות, אתה הבנת שאני מחיות, לא שמעת ממני טירה. אני שמעתי אותך בוא לצד, אני נראה בגון. שיקרתו לי אצבעות אם לא אמרת את זה. אתה אמרת לאנשים פה בגדול שאתה הולך להגיד שאני אמרתי לך לא בשביל להציל את האור שלך, כי אם אתה לא תגיד את זה, אז יפתחו עליך תיק, ואחרי לא תמצא עבודה, ואיך קשה לסדר באזרחות. אני אמרתי דבר כזה? כן, אתה אמרת דבר כזה? לא. יש אנשים בגדול שהגיד לך שהוא אמר דבר כזה. בסופו של יום החליט הפרקליט הצבאי הראשי להעמיד את השניים לדין באשמה קלה של התנהגות שאינה הולמת. התמונות האלה המשיכו להסעיר את הציבור. עמותות לזכויות אזרח הגישו בג"ץ נגד החלטת הפצ"ר וטענו כי סעיפי האישום קלים ואינם סבירים. בחודש שעבר החליט בג"ץ לבטל את החלטת הפצ"ר והורה להחמיר את סעיפי האישום.
המגמה הכללית הייתה לרוץ אחרי הש"ג. מדובר בחייל שהקריב שעות, ימים, מילא פקודות, עבד מהבוקר עד הערב בסביבה מאוד קשה, סביבה עוינת. כל הזמן נשמע לפקודות, כאשר קיבל פקודות ישירות ועקיפות, ובמקרה הנוכחי הוא קיבל פקודה מאוד ישירה לפעול כפי שפעל. הפצ"ר תיקן את כתב האישום והעמיד את סגן אלוף בורברג לדין גם באישום של איומים, ואת סמל ראשון למד האשים גם בשימוש בלתי חוקי בנשק. אי אפשר לבקש מילד בן 18.5 שנמצא בסערת אירוע לומר למפקד שלו בפני אנשים אחרים, הפקודות שלך הן לא נכונות, הפקודות שלך הן לא כדין, אני מסרב פקודה. זה משהו שלא אפשרי בערכים של צה"ל. בינתיים פרש סמל ראשון למד מצה"ל, סגן אלוף בורברג הועבר מתפקידו, שניהם ממשיכים להטיח האשמות זה בזה ומתכוננים להילחם על זיכוים בבית המשפט הצבאי. יש לך משהו שאתה רוצה להוסיף? בנוגע לשיפור. לא אמרתי טירה, לא נתתי פקודת אש, לא אמרתי שום מילה כזאת, ואני מופתע מהירי בצורה שאני אפילו נבהל ממנו. והדבר הראשון שאני עושה זה להפסיק אותו. אני אומר, תראה, נראה לך הגיוני שאני אגיד לך לראות על בן אדם כפות וקשור? הוא אומר לי, לא.